ויהי דבר אדוני אל יונה בן אמיתי לאמור. קום לך אל נינווה, העיר הגדולה, וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפניי. ויקם יונה לברוח תרשישה מלפני אדוני. יונה, קום לך אל נינווה, העיר הגדולה, וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפניי. יונה, קום לך אל נינווה, העיר הגדולה, וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפניי. יונה, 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 יונה. בסדר, יונה, קום לך אל נינווה. הנה, הנה, אני הולך. אתה הולך לנינווה? אני הולך אל נינווה. יופי. יופי. ואל תשכח להגיד להם שעלתה רעתם. אמרתי כבר בפעם הראשונה. יופי. יופי. לא, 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 חבקוק, לא, לא, אתה נשאר שם. אני עובד עם אידיוטים. הפסדנו. קאט, קאט, חיים, זה לא מתאים. מה קרה? אתה לא יכול להגיד הפסדנו. אבל הפסדנו. כן, אבל זה לא החדשות שלנו, זה החדשות של כל המדינה. תגיד משהו שידבר לכולם. כולם, בסדר, צודק, על מה חשבתי. לאותיי, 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 אוקיי, יש לי. אקשן. לאותיי, לאותיי, הלכה המדינה. קאט, קאט, חיים. מה, אמרתי מדינה, זה פונה לכולם, לא? חיים, אתה חייב להיות יותר ממלכתי. הרמתי את היד בצורה ממלכתית? אולי ככה, או ככה? ככה, הפוך, איך? לא חשוב, בוא נעשה עוד טייק, הפעם תנסה להיות קצת יותר ניטרלי. ניטרלי, בסדר, הבנתי, אבל... רגע, איך סגרנו, ככה או ככה? ואותיי, ואותיי, הפרנקים ניצחו. קאט, קאט, חיים, אתה לא יכול להגיד את המילה הזאת בטלוויזיה. איזו מילה, גבירותיי ורבותיי? לא, פרנקים, זה לא נשמע טוב. אתה צודק, זה בגד כפת בראש מילה. גבירותיי ורבותיי, הפרנקים ניצחו. חיים, אם אתה לא רוצה לעשות את זה, אני יכול להביא את שרי רז. שרי רז? כן. אתה יודע שהיא שם. טוב, זה לא שרי רז, אבל נמצא מישהו. בסדר, בסדר, תן לי רגע. אני מוכן, תן לי את זה. ואותיי ואותיי, מה הפח זבל הזה שבחרתם לראש ממשלה? קאט, מעולה. באמת, אהבת? כן, אולי נקצץ את זה קצת בעריכה, אבל יש לנו את זה. לא לגעת, אדוני, לא לגעת. מחפש משהו? כן, האמת שאני מחפש אליל חדש. טוב מאוד, טוב מאוד. יש לך כיוון? מה היה לך קודם? עד עכשיו הייתי מאוד חזק בבעל, אבל לאחרונה קצת ירד לי. לכולם ירד לאחרונה מהבעל, כי זה רק אל גשם. יש דברים בחיים חוץ מגשם. כן, אה? יש לי משהו בשבילך. תראה. תראה קודם כל איך זה מגיע, תראה איזה אריזה יפה, ראית איזה יופי. עכשיו זה נפתח ככה, פה אתה פותח,
המולך. תראה איזה יופי של דבר. יש לו יציאה לקטורת, יציאה לישן, הוא טוב למלחמות, לתבועה, לגשם, לכל דבר. הבעיה היחידה שלו, שהוא צורך קורבן אדם. בסדר, בסדר. זה כמובן חסרון, אבל לפעמים זה גם יתרון. כן, תשמע, אבל האמת שזה נחמד, אבל אני מחפש יותר משהו בכיוון של זה. אין פריון. סליחה, לא הבנתי. אין פריון. מה? אין פריון. הפריון? מה זה הפריון? אל פריון! אל פריון! בסדר, מה קורה? אז תגיד אל פריון, לא הבנתי. או, יש לי משהו נהדר. יש לנו את הגרסה הזאת. וואי, איזה יופי. ויש את זה בעוד כמה גדלים, אבל... כמה זה? זה 10 זוזים. יונה! יונה, אני רואה אותך, אני לא עיוור. נו, צא! נו! בסדר, בסדר, שמעתי אותך. מה אתה חושב, תגיד לי? שלי נעים לרדוף אחריך כל הזמן, מה, אני גננת? בסדר, אני הולך אל ננבה, אתה מבין את זה בלגן. אז לך כבר! אני הולך. אני לא מבין למה פעם אחת אתה לא יכול לעשות מה שאני מבקש. טוב, מה, אתה כועס עכשיו? אני לא כועס, אני מאוכזב. אך, תאמין לי. איזה יופי. תגיד, אתה יכול להשיג לי אולי אחד כזה? לא, כזה יש רק אחד. אבל עשית בחירה מצוינת. בשבילך. זה הרבה יותר טוב. להתראות, יום טוב. בבריאות. אל לי לי. אלוהי הבעל, במבצע. אל לי לי. חצי חבילת קרם ידיים, כפפה. ואיך קוראים לאחד של מצילתיים? מצילת. כמובן שאת בני יצחק, וסכין ענקית. הייתי מנצל את הזמן כדי להתחבר יותר לצעירים. אז הייתי לוקח איתי את הרשב"ת, רבי שמעון, בעל הטוויטר. היא בודד, שוב? דבורה, שיהיה לי עם מי לדבר. את ביטוח לאומי. אתה יודע שאני גם מדבר את שפת הציפורים. מה? היא אומרת, הנה ראש נחמד לחרבן עליו. למה קעקע? אלוהי, כאן יונה. רע לי, אנא ממך. עשה נס והוצא אותי מהמאיים המצחינים של הדג הענק הזה, ואם אפשר גם שזה יהיה דרך הפה ולא דרך הרבה. איי! מה זה? איזה דג מעצבן! אוף! ג'פטו? מי אתה? מה, אתה לא מזהה אותי? לא. פינוקיו. איזה פינוקיו? פינוקיו? אתה מכיר עוד הרבה פינוקיו? יא, בכבוד! יונה הנביא! שלום. שב, בבקשה, תרגיש בבית! יאללה, תדע לך, אני ממש התרשמתי מהסיפור שלך! תודה. כל הקטע הזה עם האף והקרקס. איך אתה הגעת לפה? הייתי על ספינה, ואז זרקו אותי ממנה, ואז הדג בלה אותי. איך אתה? אני הייתי על ספינה, ואז זרקו אותי ממנה, ואז הדג בלה אותי. איך אתה? הייתי על ספינה, ואז... רגע, לא דיברנו על זה כבר? אה, כן. תגיד רגע, אני מוכרח לשאול אותך. כל הקטע הזה בסיפור שלך עם הצרצר המדבר, זה אמיתי? זה קרה באמת? בטח שזה קרה באמת. כל מה שכתוב בספר פינוקיו קרה באמת. וואל. מה, למה? לא, שום דבר. רגע, והקטע הזה עם הפייה הכחולה? הפייה הכחולה אמיתית לגמרי, זה דוקו. תירס. תודה. בבקשה. פינוקיו. תגיד, אני גם חייב לשאול אותך משהו. הקטע הזה שזרקו אותך מהספינה באמצע השערה, זה קרה באמת? בטח. הבנתי. מה? כלום. תקשיב רגע. כל מה שכתוב בתנ״ך קרה באמת. כל מה שכתוב בתנ״ך קרה באמת? גם הקטע של משה והסנה הבוער? קרה אחד לאחד. אתה בטוח? 100% אמיתי. הבנתי.
הגעת לננבה? מה אתה צריך? יש לי מסר מאלוהים. אוקיי, מה המסר? הוא אומר שעלתה רעתכם לפניו. אוקיי, אני יודע. מה? הוא קפץ לפה לפני 3-4 שבועות, אמר שהוא לא מרוצה. הקשבנו לו. עכשיו הכל יותר טוב. באמת? באמת, אלוהים? אני הייתי בתוך גג! עד עכשיו לא יוצא לי ירח מהבגדים! רגע, מה, אתה יונה? כן. הוא ביקש להעביר לך מסר. הוא אמר שתקפוץ לאשור ותגיד להם שעלתה רעתם לפניו. הכל בסדר, חבוב? מה? לא, לא, עלה לי הדק. קום לך אל נינווה, אל נינווה העיר הגדולה. קום לך אל נינווה, יונה, יונה. קום לך אל נינווה, אל נינווה העיר הגדולה. קום ותינה ויונה. התוכנית משודרת בחסות